אני אלון וינר, גדלתי בשוהם ועכשיו אני גר בבאר שבע, אני סטודנט, התחיל שנה רביעית, הנדסת מכונות. זה נובה השנייה שלי והראשונה היה גם אלפי אנשים, כאילו לא יודע אם גם הרבה אלף איש, אבל אלפי אנשים, איזה 2,000. מגיעים, מכנים את האוטו, בהתחלה עקבנו אחרי איפה שהכווינו אותנו, באים, עושים את הסיבוב, מגיעים עד הסוף. ואז הוא אומר לנו, תכנה פה, עכשיו זה מרחק, יעני, מרחק מהכניסות. אמרתי לחבר שלי, אני נהגתי באוטו, הוא היה עייף, משהו, אמרתי לו, אין מצב, אני נשאר פה. הקפתי הכל והבאתי את האוטו קרוב לכניסות. טוב, נכנס, מכנים את האוטו וזה, מתארגנים, לוקחים את הדברים. בדרך כלל אנחנו הולכים למסיבות, אנחנו הולכים הכי מאורגנים בעולם, עם מחצלות וכיסאות ושולחנות וצליות והכל. ופעם למסיבה הזאת אמרנו, מסיבה קצרה, לא צריך להשקיע, לא צריך יותר מדי, נבוא עם כל אחד עם תיגע והדברים שצריך. ואנחנו באים גם הרבה שטויות, הרבה דברים אנחנו מביאים. אז אמרנו, פשוט נעשה מעבר למוד יום בבוקר בזריחה. אז לקחנו את התיגע, כל אחד התיגע שלו, מה שצריך. נכנסנו, מלא אנשים בתור. אני עבדתי שם, עבדתי באירוע הזה, מכרתי כרטיסים. מכרתי כרטיסים, אז אני לא עמוד בתור, אז הלכתי מסביב, נכנסתי בכניסה של ה-VIP, הוא איתי. הגענו מצד ימין, עשינו את הכניסות. בזמן שחיכינו בתור, הגיע אחד המפיקים, שעכשיו הוא חטוף. הגיע אחד המפיקים, אמר לנו, כאילו אנחנו כזה מכירים בפנים, אנחנו כאילו כזה יודעים. אמר לנו, שומעים, אני פה עם, מי זה היה, עם ג'אמפ סטריט? לא ג'אמפ סטריט, מי היה? לא זוכר, שתי אומנים גדולים, שתי אומני חול גדולים, רציניים. הם מביאים אותם, לכניסת, אומר שומעים, תני לי להכניס אותו. וכאילו, וזהו, עקף אותנו בקיצור. אבל זה היה באווירה טובה, אני עשינו צחוקים עם האומנים, והאווירה טובה, היה כיף. רק מבאס שאחר כך ראינו סרטונים של הבן אדם חטוף. וזהו, נכנסנו, קיבלנו צמידים, הלכתי לבוטקה של ההפקה, כאילו, קיבלתי את הבונים שלי, קיבלתי את מה שצריך, וזהו, את הצמיד הוורוד. נכנסנו, שמנו את הדברים, קרוב לכניסה לפסטיבל עצמו, כי יש את האזור של הקנטות ויש את האזור של הפסטיבל, אז ממש כאילו על הכניסות, מיקום טוב, הכל טוב, שמים את התיקים. איך שאנחנו מגיעים, השיחה כאילו הנפוצה, הקבועה, כאילו, שהכי שומעים זה למה הרחבה הראשית לא עובדת. הרחבה הראשית בשלוש, ארבע, חמש, לא. נגיד 4 שעות הראשונות, הרחבה הראשית לא עובדת. אז כולם התמרכזו ברחבה הקטנה יותר. וזהו, ושם עשינו את כולם, שם פגשתי את כל החבר'ה. אנשים שעכשיו לא פה, פתחו את הראשית, כבר הספקנו כאילו לעשות הרבה דברים, הספקנו לראות אנשים, להסתובב, הספקנו הכל, ומתחילה הרחבה הראשית. בשלב הזה עוד עדיין הייתי קצת ברונדלים, בהלוך חזור, עד שסט של אילוביץ' התחיל, שהוא חבר שלנו טוב, שלי ושל דור. ויש לנו קטע מצחיק שאנחנו אף פעם לא מצליחים לתפוס את הסט שלו, כל פעם קורה משהו. אז עכשיו הצלחנו, ואנחנו מבסוטים, האווירה באמצע, שורה שנייה, כל הסרטונים אנחנו מופיעים, הכל. הסט של אילוביץ' כזה. וזהו, ואז בשעה שזה קרה, ב-6:20, 6:30, לא יודע, קיבלו את המוזיקה. ואז אני וחבר שלי היינו עדיין באווירה של כאילו, של הכל טוב, מה, כמה פעמים סגרו לנו מסיבה, סגרו לנו את הרמקולים והמשיכו. אז צועקים, הכל טוב, ואז התחילו לצעוק צבע אדום, צבע אדום, להתפזר. עדיין, אני הייתי באווירה של הצחוקים, אמרתי, יאללה, יש לנו מופע זיקוקי, אווירה טובה. ואז ראינו שכולם התחילים להתפזר, כולם בפאניקה. אז התיישבנו על הגדר שכאילו מפרידה בין הקהל לבמה. מתיישבים עם הגב לזה, מחכים. בשאיפה, בידיעה שכאילו הולך לחזור עוד שנייה מסיבה, אתה מבין? אנחנו קוטים שאנחנו נשארים שם לבד. שזה אנחנו, האנשים שאיתנו, ועוד קצת כמה מפוזרים פה, כמה מפוזרים שם. עכשיו, אני לא כאילו באמת מבופס על מה שקרה מסביב לרחבה, אתה מבין? רק ראיתי סרטונים אחר כך שנתנו לי תמונת מצב של מה שקרה שם. וזהו, ואז הבנו שאין אנשים, לא הולך לחזור מסיבה, לא משנה מה יקרה. אז אמרנו, טוב, בואו, יאללה, נעשה כיפור. לקחנו את התיקים שלנו, את הנעליים, שמנו דברים באוטו, ואני לא אוהב לעמוד בפקקים, אמרתי להם, חבר'ה, אין מצב שאנחנו יוצאים עכשיו, אנחנו מחכים כאילו. לא יוצא לפקק, מחכים, חכו שהכל ירגע, וניסה אליי הביתה, הגרתי, אני גר בבאר שבע. קרוב, מרחק כמה חצי שעה, זה הכל טוב. אז חיכינו עכשיו, בהתחלה, בסדקות רבע שעה הראשונות, חיכינו ליד האוטו, בחניה. ותוך כדי שאנחנו מחכים באוטו, יש כאילו כזה מקבצי מכוניות, שאנשים שם אכולי פאניקה, אתה מבין, אתה רואה,
פה איזה, איזה התקף פניקה, ופה איזה התקף חרדה, ומדי פעם זה צעקות, ויש אנשים ששוכבים מאחורי עצים, כאילו, אני, יש אווירה של, של, של יש פה פניקה. אבל אף אחד לא מעלה על דעתו בכלל שיש פה, שיש רובים מסתובבים, שיש פה קלאצ'ים. וחיכינו, חיכינו, ואמרנו, טוב, יאללה, בואו נעשה עוד סיבוב, כאילו, בקנטות, נראה, אולי אנשים ישירו דברים וזה. עשינו סיבוב, הסתובבנו בין הקנטות. אתה יודע, ראינו כזה אנשים אחרונים כזה, לפני שהתקפלנו. עוד כאלה שהיו באווירה שלנו, שאנחנו נשארים. גם ראינו שם אנשים שהיום הם לא איתנו. כאילו, מהאנשים האחרונים שראיתי, אחד מהם, שנייה לפני שעליתי לאוטו, כזה, מה אתם עושים וזה, והוא היה כמונו באווירה שצחוק עם עושה סטלבט על הכל וזה, ובסוף לא המשיך. זהו, אז עשינו את הסיבוב שלנו, ולפני שעשינו את הסיבוב, אז זה היה, אז עברנו ליד אחת מהחברות של המכוניות הזאת, שהיו שם כמה אנשים שהם ממש בסטרס, וכזה שעברנו לאדם, שאלנו אותם מה קורה וזה, אז אחת מהם אמרה לנו שהיא שמעה מחברים שלה, שעכשיו בפקק, הם שמעו שהגיעו מחבלים לפקק, שיש התקלויות בפקק. עכשיו זה שמועה. תשמע, אתה לא באמת מתייחס לזה, אתה לא, כאילו, זה יושב איפשהו בראש, אבל זה לא הדבר העיקרי, זה לא מה שעכשיו מפעיל אותך. ואז שמענו עוד איזה משהו כזה בקטנה יותר, אבל לא ממש אמרו לנו, כזה סתם. עשינו את הסיבוב שלנו, אספנו דברים שכזה נשארו, עברנו בקנטה של, בקנטות של חברים, שידענו שזה שלהם, בדקנו שהם לא שם, כאילו. ואז הקפנו, כאילו, את כל הקנטות, ובדרך חזרה, אז עברנו ליד המדיקל והבטחה. כשעברנו שם ראינו חבר שלי מבאר שבע, שהוא פרמדיק, שהוא היה פרמדיק, ואני רואה שקרוא אותו, אני מטפל בפצועים עכשיו, זה לא היה נראה מלא דם על הרצפה וזה, זה לא היה נראה עדיין התקפת מחבלים, זה היה נראה כאילו, זה מישהו שרץ בפניקה, נפל, נקה רגל, זה היה נראה כזה אווירה, אבל עדיין ראיתי שהוא ככה, לא הפרעתי לו, כי הוא לא עכשיו אח שלי וזה. אז עברנו אותם ובאנו להתקדם לכיוון האוטו, ובהתקדמות הזאת אנחנו עוברים כאילו במרכז של הזה, הגענו כבר, כאילו, הלאה, אנחנו עומדים כאילו ברחבה המרכזית, כזה, באזור שם. אז אנחנו שומעים מאחורי היסטריה, פאניקה, בנות צועקות, וכאילו, קורה משהו, אנחנו מסתובבים, אנחנו רואים אלונקה. אלונקה, ואתה רואה אלונקה דם, מלא דם. ואז עשיתי חושבים, אמרתי, טוב, גם סיפרו לנו על הפציעות, על הפצועי ירי, וגם עכשיו אני רואה אלונקה דם. אני אומר, ואני רואה שזה פה, שזה הגיע למדיקל של פה, זה אומר שזה קרוב, ושצריך להתחיל לפעול, שצריך להתחיל לזוז, להתקדם עניינים. אני נכנסתי למוד של כאילו, של עכשיו מלחמה, לא מלחמה, אבל מוד של פעולות ומה עושים ואיך עושים. אמרתי להם, חבר'ה, אני רוצה להיות נייד. אומרים לי, מה שאתה אומר, אנחנו איתך. הלכו לאוטו, שמנו את הדברים באוטו עוד פעם, כאילו את מה שכזה שכחנו, שמנו את הדברים באוטו ובאנו עם האוטו, הקפנו את כל המסיבה, הגענו לאיפה שהמדיקל וההבטחה. אתה חושב שעברנו שם קודם, אז אנחנו יודעים שזה מקום סבבה, אתה רואה שם, יעני, 30, 40 איש, חולצות שחורות, חולצה של הבטחה ו... ואמבולנסים, אתה אומר, זה מקום טוב להיות בו. אז הגענו לשם עם האוטו, הכננו מאחורי המדיקל, עם הפנים החוצה, ונשארנו באוטו, תמונה. ברגע הזה, כאילו, עוד לפני זה קצת, שייכתי לאמא שלי, יודע, הכל בסדר, אני מבחינתי בקטע של הטילים. ואז שהבאנו את האוטו לשם, אמרתי, המצב מחמיר, כאילו, כשדעתי שאמא שלי ישר לחוצה, התקשרתי לאמא, אמרתי לאמא, אני, יש לי אסטרטגיה, המצב פה לא סבבה, יש לי אסטרטגיה, אני באוטו, תמונה, מחכה ליד המדיקל, מחכה שיהיה להתפתחויות, אל תפריע לי, תני לי לעשות את זה. היום נתקים, ובאמת לא הפריע לי כל היום, עד שהתקשרתי אני ואמרתי לה שהכל טוב. חיכינו שם באוטו, תמונה, איזה 5-10 דקות, לא הרבה זמן, כאילו, לא שהתבשלנו שם, כמה דקות. ואז אנחנו רואים מכיוון השביל שמגיע מהכביש, אנחנו רואים כזה נחיל של איזה 20-30 איש, רצים, ומאחוריהם אנחנו רואים אוטו עם קלאצ'ים, אתה מבין? אנחנו שומעים את האוטומט. עוד פעם, אם קודם באלונקה נכנסתי למוד, עכשיו המוד הזה מתגבר, כי אני רואה אנשים עם קלאצ'ים, אתה מבין? ואני שומע את האוטומט, וזה מכניס אותי לוין דיזל שבי, אתה מבין? ישר נוסע, מקיף את כל הפסטיבל חזרה לחניון, ועכשיו אמרתי, לאזור הזה אני לא מתקרב, כי יש שם יריות. ועכשיו אנחנו באים לצאת מהחניון, ואנחנו מנסים לצאת לכל מיני מקומות, ואנחנו רואים שכל החניון הוא עם גובה. אתה מבין? יש לו נפילה צוק של איזה 20 מטר. אנחנו באים, אנחנו מחפשים לצאת מפה, לצאת מפה, לצאת מפה, ואין. הגיע למצב שאני פותח מפה, אני כבר עם מפה בטלפון, מנסה להגיע לאיזה שביל ולא מצליח, אתה מבין?
אפילו היה איזה מקרה שאתה רואה איזה ירידה שאפשר לעשות, ואנחנו באוטו, והם אומרים לי, לא, לא, אנחנו לא נצליח לחזור, אנחנו לא נעלה את העלייה הזאת. אני אומר, אין מה לעשות, חייב, אנחנו יורדים את זה חזרה, ואז רואים שיש ואדי שבאמת אי אפשר לעבור. אני מסתובב עם האוטו, בא לו לא את העלייה, טק, כל הגלגלים מתפרפרים, נופל אחורה. בא עוד פעם, טק, נופל אחורה. אז פעם שלישית או רביעית, אני בא כאילו בחדור, הצלחנו לעלות את העלייה, חזרנו לאזור של החניון, ואז נראה לי שזה היה עכשיו או לפני השלב הזה, ראינו איזה אוטו עומד ומסביבו שלושה אנשים. עכשיו, הרגע ראינו ושמענו קלאצ'ים על אוטומט, אז אתה מבין, אני לא משאיר פה עכשיו אנשים אותם. אז עצרנו לאדם, שאלתי אותם מה קרה, אמרו האוטו נתקע, ישר אמרתי להם, כנסו. אז שתיים נכנסו ואחד נשאר. אני לא זוכר, זה היה רגעים כאילו לחוצים, אני לא באמת זוכר למה ואיך ומה הוא אמר, אבל שתיים נכנסו, היינו עכשיו אוטו מלא. וזהו, וכל האזור של החניון, יש לך אוטו פה ואוטו פה, ואיזו קבוצה של שלוש מכוניות פה ועוד קבוצה פה, ואף אחד לא יודע מה לעשות, וכולם מבולבלים. בהתחלה עקבנו אחרי איזה סילברדו שחורה כזו גדולה, כי אמרנו, טוב, סילברדו, הוא יודע מה, הוא איש רציני, סילברדו. עשינו אחריו, ואז ראינו שהוא גם בעצמו מבולבל, לא יודע כלום. ואז ראינו שאם אנחנו מסתכלים כיוון דרום, אני תוך כדי גם עם המפה, כן? מסתכל כיוון דרום, אני רואה קבוצה של שלוש מכוניות, כזה נוסעים לכיוון עלייה אחרת של הכביש, לא העלייה הרגילה. אני רואה את זה במפה ואני רואה לה משהו טוב, אני נוסע אחריהם. אני בא כבר, הם כאילו לכיוון הזה, ואיך שאני מגיע אחריהם, הם בדיוק הגיעו לכניסה. אז תחשוב שלוש מכוניות, ואני מגיע, ואיך שאני מגיע, והראשון בא לעלות על הכביש, מגיע אוטו ככה מצפון, על 232, מגיע מצפון, עומד על איפה שבא לעלות, ואז אתה רואה מתוך החלון האחורי, אתה רואה את ההבזקים של הרובה, ואתה שומע אותו לחצי אוטומט יורה עלינו. עכשיו, אני לא באמת יודע על מי הוא ירה, כי היינו ארבע מכוניות, אבל בנו לא פגע. ישר, יריעה ראשונה, אני מסתובב, שובר את העגל, לוקח ימינה, חוזר אחורה. ועכשיו זה כבר, תחשוב שכל הצפון חסום לי בגלל החניון שזה צוק. כביש 232 שמפריד בין מזרח למערב, חסום לי גם. אז אמרתי, טוב, אין ברירה. אני בראש שלי, שכל המחבלים, כל מי שהגיע, הגיע במנהרות. כי אתה יודע, זה היה איום כרגע. הגיע במנהרות, אז ההחלטה שלי הייתה לנסוע לגבול. אמרתי, יאללה, נסוע לגבול, יש שם צבא, יש שם מוצבים, אני עולה על הציר של הגבול ומצפין ויוצא משם. אתה מבין, גם לא היה לי בראש שלי במושג בכלל שתקפו את כל היישובים מסביב, אני חשבתי שזו התקפה על המסיבה. דרך מנהרות. טוב, נוסעים איזה 10 דקות, פחות, 5 דקות נוסעים. עכשיו, כל הזמן הזה שאנחנו... תחשוב שכל העניין של החניון היה איזה שעה. שאתה מנסה מפה, מנסה מפה, מנסה מפה, מנסה מפה, והכל חסום. ואז אנחנו עוד קצת נוסעים לכיוון הזה. כל הדרך יש לך עשן שחור בצדדים, ויש לך רעש של יריות וריח של אבק שריפה וריח של רימונים. מבלבל, משהו כאילו לא... משהו מלחיץ. ואנחנו באים להגיע לגבול, אנחנו עוברים איזה פנייה שמאלה כזאת, ואז כשאנחנו עושים את הפנייה שמאלה, נפתח לנו את השטח כזה חדש, שכאילו אנחנו עוברים כזה איזה עץ או איזה פנייה או משהו. והתמונה שאנחנו רואים זה את עזה, בניינים, כאילו, ישנים של ערבים, הכל, את הגבול, ואז בינינו לבין הגבול, על השביל שלנו אתה רואה קדש של 30 איש, 30-40 איש. ערבים, עזתים, חרמנים למכות, באים לעשות בעיות, כולם הולכים ככה, אבל מה, לא חמושים. אתה מבין שזה לא עכשיו אנשים מיומנים. אבל שוב, הם באו מעזה, זה אומר שזה לא מנהרות, שזה שפרצו. התלבטנו כזה, זה... באמת, התלבטות מאוד קצרה, כן? אבל היה דיון אם לדרוס אותם ולהמשיך או להסתובב ולנסוע. החלטנו להסתובב, אז שוב, אז הגענו מכיוון מזרח, לגבול, ופה המסיבה, באנו כאילו מהאמצע של המסיבה, ואז פה הייתה את הג'מה, עלינו למעלה, לכיוון צפון, ואז התחלנו למשוך קצת מזרחה, וראינו מרחוק כזה מגדל שמירה. עכשיו, מגדל שמירה נראה נטוש, אתה מבין כזה, חתכות ברזל כאלה, חתכות מתכת, ומגדל שמירה נטוש, נראה מחליט כזה. עכשיו, מגדל שמירה זה מקום גבוה, זה נקודה גבוהה. אני אמרתי, יאללה, מקום טוב, בוא נגיע לשם, ומשם נראה את האזור, נראה איפה אין עשן שחור. לא שיש הרבה אזורים כאלה, אבל נראה איפה אפשר להתקדם, מה אפשר לעשות. טוב, מגיעים לשם. גאללה, 3 דקות, 4 דקות. אחרי הג'מה, כאילו, הכל, בשלב הזה הכל קורה בפרקים קצרים. מגיעים לזה, אז אני נמצא משמאלנו, למגדל שמירה. אני מגיע עם האוטו, מסתכל שמאלה. אני רואה שתי אנשים עם חזות לא משלנו, נכנסים לתוך איזה מחולה בפנים. אני מבין שהמקום לא נטוש, כי אתה רואה שם מחולות, אתה רואה ציוד, ארגזים וזה.
עכשיו הראש שלי שם, ואז אני מסתכל לשער, ובגלל שזה נקודת גובה, אז אני רואה בנקודת גובה הבאה בכביש, פתאום אוטו, שלא היה קודם, כי הוא בא מנמוך. אנחנו עומדים אחד מול השני, לא עובר שלוש שניות, והוא מתחיל לראות עלינו. אתה שומע יריות, אתה שומע שריקות, ואתה רואה את ההבזקים. וזה היה הרגע הכי חמור שיש. מבחינתי, זה היה הרגע שאני לא אשכח אותו. אני עם חלונות פתוחים, ואני שומע, פקיום, פקיום, פקיום. ואני אומר, כאילו, זה היה קצת שמאלה, קצת ימינה, וזהו. ישר נכנסתי מאחורי ההגה, כאילו, כזה, נכנסתי לכזה, דופק רוורס, שובר שמאלה, כך ימינה, בורח משם. עכשיו, חבר שלי שישב מקדימה, מספר שכשהיינו בכזה, הוא רואה את הכדורים של פוגעים איפה שעכשיו היינו, פוגעים ברצפה, אתה מבין? מרימים את החול, את האבק. טוב, לוקח, פונה משם, מסתובב. בדיעבד הבנו שהמקום הזה, הסתכלתי גם במפות, כתוב מחסני תחמושת. אתה מבין? זה מקום שהם רצו לשמור עליו, אתה מבין? בגלל זה גם לא רדפו אחרי. מסתובב, נוסע איזה 200 מטר אחורה, קולה מאחורה עשן, פול גז כאילו. אתה מבין? ואני מגיע, אני נוסע על הדרך שממנה באתי. נוסע, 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 ואז היה איזה הסתעפות כזאת שמגיעה, אני רואה משם, מגיע משם טרקטורון. שתי אנשים מהטרקטורון, הוא בא, עומד לי על הצומת, מאיפה שהוא הגיע. זה הפרש של שניות, כאילו אני מסתובב מפה, נוסע לפה, 200 מטר. הוא עומד לי על הצומת, עצרתי, וזזתי, ואז הראו שמאחורה, הנוסע כאילו, פרק, ירד, ואז מהאדמה הוא יורד למצב שכיבה. עכשיו אני מבין מה אומר מצב שכיבה. ישר שהוא עובר למצב שכיבה, אני צועק להם, מצב שכיבה, הוא עובר למצב שכיבה, טאק, שובר שמאלה לתוך הפרדס. איך שאני שובר את השמאלה, אני שומע את היריות, את החצי אוטומט, טאק, טאק, טאק. עכשיו חבר שלי שישב מאחורה, מסתכל, והוא אומר גם, הוא גם סיפר שהוא רואה את החול עולה, אתה מבין את הפגיעות. וזהו, ואז נסענו משם, והמשכנו, תחשוב שעלינו צפונה, ירדנו דרומה, ואז לקחנו שמאלה, המשכנו מזרחה. והדבר היחידי שיש לי מזרחה זה כביש 232, שכבר חוויתי שתי התקלות ממנו. אמרתי, הנה, כאילו אני עוד כבר איזה שעה, שעה וחצי, שעתיים, אני בידיעה שאין מצב שאני מתקרב לכביש הזה, זה לא אזור שאני מתקרב אליו. והגענו למסקנה שאין מה לעשות, חייב לחצות אותו, כדי לקחת מזרחה, אין מה לעשות, אנחנו חסומים מפה, חסומים מפה, חסומים מפה, חסומים מפה, בכל מקום. טוב, הצלחנו להגיע, לתפוס איזה, לעבור בין כאילו, בין עצים כזה, הגענו לשביל כאילו ממקום שהוא יחסית מוסתר, שוב, אנחנו עם אוטו, עבר באוטו לבן, קשה פספס אותו. אבל בכל זאת, אנחנו באים, מתקרבים לאט לאט לכביש, מסתכל ימינה, מסתכל שמאלה, אני רואה אוטו הפוך על הכביש. ואם לא הבנתי את זה עד עכשיו, עכשיו אני עוד יותר מבין שיש כאוס מוחלט, כאילו, אין לי מלדבר. אני עובר את הכביש ככה בעדינות, עולה על הכביש, טק, משר יורד לצד שני, ואז נוסע, ואז אני, ועדיין יש אווירה, יש מלחמה, כאילו, וורזון, עדיין עשן שחור, ועדיין הרעש לכדורים, ואנחנו נוסעים על איזה שביל. אנחנו באים לנסוע לאיזה כיוון, ואנחנו שומעים מהפרונט, כאילו, אנחנו שומעים יריות ורימונים. מסתובבים חזרה, ועוד פעם יריות ורימונים. עכשיו, זה לא ההתקלות, כאילו, זה לא עלינו. אבל עדיין, אתה מבין שזה אזור שאתה לא רוצה להתקרב אליו. ככה עושים הלוך חזור על אותו כביש, איזה 50 מטר, 1, 2, 3, אז עצרתי, והיינו ליד פרדס, ואז מישהו סתם צועק להעביר, תחבא בפרדס. נכנסנו עם האוטו לתוך הפרדס, עצים גבוהים, יצאת הפוזים כזה, נראה לי, זה עצים, עצים. עמדנו שם איזה דקה, ואני בטלפון מנסה לראות אם אני חוצה את הפרדס לגמרי, לאיפה זה מגיע. וראיתי שזה לוקח אותי לכביש שלא, לשביל שלא הייתי בו. עשיתי ככה במפות, ככה, טק, טק, ימינה, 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 ימינה. ראיתי שאני צריך לתפוס איזשהו שביל ליישוב, יישוב יהודי. לא ראיתי את השם שלו עדיין, אבל ראיתי בנייה יהודית, אז אמרתי, יאללה, לוקח את הצ'אנסה. חציתי את הפרדס, מהר, בין העצים, ככה, והעצים עוברים לפה, שורדים את האוטו. מגיע לשביל, ופשוט זה היה אסטרטגיה טובה, כאילו, נסענו, נסענו, נסענו. וזהו, הגענו כמעט עד היישוב. הייתי כזה בפנייה האחרונה, שמאלה, ואז ימין לחצות איזה גשר, וזה כבר היישוב. אז אנחנו באים, עומדים על הפנייה השמאלה הזאת, 50 מטר, הגשר. על העלייה לגשר עומד טנדר לבן. עכשיו, אחרי כל מה שעבר, כאילו, מהפרדס עד לנקודה הזאת, זה היה סיפור של 20 דקות, חצי שעה. זה זמן להירגע, אבל עדיין לא נרגענו. אנחנו מסתכלים על הטנדר, טנדר לבן, עומדים, כולם קופים, כולם לחצים, ופתאום הוא מתחיל להתגלגל אלינו. הטנדר מתחיל לנסוע אלינו. כאילו, לא מהר, לא לאט, אבל נוסע אלינו. ישר דופק גז, שובר ימינה, בורח משם, עוד פעם, כל הזה מאחור העשן, אני רואה במרות. ואז חבר שלי כיוון אותי, זה שישב לידי, כיוון אותי להיצמד לפסי הרכבת ולחזור חזרה.
ואני מסתכל, אחרי שעשיתי את זה, אני מסתכל במפות לאיפה זה לוקח, זה מנורה שחסום. אתה מבין, אז אני נוסע על כזה שביל צמוד לזה, והוא בא מפה. ואז הוא בא ועושה כזה ככה עם היד כזה, אתה מבין שלי, אני הכל טוב. ואז אני אומר להם, חבר'ה, אין ברירה, אני נוסע לכביש חסום, אני חייב לראות מה קורה, מקסימום ניסע מפה. חזרתי אחורה, עמדתי כאילו על נקודה כזאת שאני יכול לנסוע גם כאילו על הצמוד לרכבת וגם שמאלה למאיפה שבאתי. כאילו יש לי אופציות מה לעשות. והצ'יליאני החליט שהוא יורד מהאוטו. שהוא יורד מהאוטו, הוא הולך לדבר איתו, לראות מה קורה. הוא יורד מהאוטו, ואני אומר לו, תשמע, אני כאילו, אם קורה משהו, אני אין, לא, אין לי מה לעשות, אני נוסע. הוא אומר, הכל טוב, הכל טוב, אני נוסע, אני יורד. הוא יורד מהאוטו, מוריד חולצה ככה, עם החולצה האדומה שלו, עושה ככה. ואז ההוא שהיה בטנדר הלבן, הוא היה ערבי כאילו, אבל הוא היה טוב, הוא היה לטובתנו. הוא אמר, מאיפה שנסעתם חסום, צאו לגשר. נוסע לגשר, בא מגיע לגשר, מחכים לי רנג'ר כזה של פולאריס ורנגלר, שכאילו נראה אזרחי, תמיד לא צבאי. ושתי אנשים בפנים, אני רואה שהם סבבה, כאילו כל אותו יש אנשים, אני רואה שהם סבבה, הם שואלים אותי מה זה, מי אתה, מה אתה, אמרתי, באתי מהמסיבה, ואז הרנג'ר לקח אותי, כאילו, לתוך היישוב, לקח אותי לאיזה בית, ובתוך הבית, כאילו לא בתוך הבית, אבל ברחוב אתה רואה שהתקבצו כמה משפחות, איזה 4-5 משפחות. אולי 3-4 אנשים שהגיעו מהמסיבה גם. אבל לא הרבה, זה לא היה מרכז של ניצולי מסיבה. אז זהו, אז הגענו לשם בסביבות 10:45, אולי 11, אולי 10:30, משהו כזה. ישר כזה, הטלפון שלי כבר היה סף מוות, אין סוללה, אז טענתי אותו. שלחתי הודעות לקבוצה של החברים שאני בטוב. עכשיו, בשעה הזאת הם רק התעוררו כולם, אתה מבין? תחשוב שהם מתעוררים בסטרס מהטלוויזיה וזה, והדבר הראשון שקורה זה הודעה ממני שהכל טוב. אתה מבין? אין להם מושג מה קורה. התקשרתי לאמא שלי, אחותי עונה לי, ואני שומע עליה פאניקה. אלון, אתה בסדר? מה קרה? ואני אומר להם, הכל טוב, זה, אני אחזור הביתה, אני אספר מה קרה, בינתיים אני פה, אני נח, מחכה שירגע כל הסיפור. וזהו, ועברנו שם במלילות כמה שעות, איזה 5 שעות. עברנו מבית לבית, אכלנו פה קצת, פה שתינו קצת, פה ישבנו קצת, היה איזה בית עם בריכה שהשתקענו בו כבר. לא נכנסנו לבריכה, אבל אתה יודע, מקום נחמד לשבת, כאילו. והתחילו להגיע לשם עוד אנשים מהמסיבה. לא רצינו לצאת משם כי ידענו ש... אני מבחינתי כל הכבישים טרופים, אתה מבין? אי אפשר להתקרב לכבישים. אז אמרנו, כל הנסיעות היחידות שלי היו בשטח. חוץ מהמעבר הזה על 232, הכל היה בשטח. אמרתי, אני לא יוצא מפה עכשיו. עד שאני אומרים לי שהכל טוב. אבל לא יכולו להגיד לי שהכל טוב כי היה הפסקת חשמל, ואין קליטה ביישוב הזה, ואני בלי סוללה בטלפון. אבל זה היה רק לחכות. אז אנחנו נשארנו שם אחרונים. ואז כשהיינו אחרונים אמרנו, טוב, כולם יצאו מפה והכל בסדר איתם, לא שמענו כלום, יאללה, אפשר לנסוע. אז נסענו, והיינו אני וחבר שלי מהבית מתל אביב, ועוד אחד שהוא מבאר שבע, שאני מכיר אותו מבאר שבע. אז נסענו לבאר שבע, ואז הורדנו אותו, ואז נסענו לזה. עכשיו, הנסיעה לבאר שבע גם הייתה מפחידה רצח. מפחידה. אתה עולה על הכביש, ועד המחסום המשטרתי הראשון, זה סטרס שאי אפשר להסביר, כאילו אתה נוסע חצי מהר, חצי לאט, אתה לא יודע מה לעשות, פתאום איזה אוטו, אוטו בצד, אז אני נוסע כל הדרך עליו, ואני נוסע בזיגזגים, אתה מבין? זה נוסע שמקרה מישהו מכוון עליי שאין סיכוי, כאילו נוסע בזיגזגים. עברנו כמה מחסומים, לא עצרתי פעם אחת באדום, נוסע, לא אכפת לי כלום. זהו, עד שהגענו לבאר שבע, הורדתי אותו, אז נסענו לכביש 6, כביש 6 היה בסדר, לא ראינו כלום בדרך. אני מספר לאנשים כאילו שהייתי בנובה, אז אומרים לי, יואו, איזה מזל שיצאת משם, איזה מזל שאתה חי. אני כאילו, אני לא אוהב לתקן, אבל אני לפעמים מתקן, אני אומר, זה לא מזל, זה החלטות, כאילו. אם יש משהו פה שהוא תלוי במזל, זה היה היכולות של מי שירה עליי, אתה מבין? כי יכול להיות שמי שיעמוד, ירו עליי כמה פעמים, יכול להיות שמי שעומד מולי היה קצת יותר מקצועי, קצת מכיר את הנשק שלו יותר טוב. והיינו אוכלים אותה, מישהו מאיתנו היה אוכל אותה, והיה פוגע באוטו וכולנו אוכלים אותה. אבל שם, אם אפשר לדבר על מזל, אז שם הייתי שמת את זה על המזל.